אני דניאל בן שושן, יועץ בטיחות הטיפול ביחידה לניהול סיכונים ברפואה בקרן הפנימית בהנהלת ענבל. אנו מבקשים להציג בפניכם פרק חדש העולה בימים אלה לאתר היחידה לניהול סיכונים ברפואה. תחקירים בזווית אחרת. במהלך השנים, אנו עוסקים בהעמקת למידת עמיתים ובפיתוח כלים המסייעים למוסדות הרפואיים לקדם למידה רוחבית אפקטיבית. זה למעלה מעשור שהיחידה מלווה הכשרות והדרכות לביצוע תחקירים. במסגרת זו אנו מזמינים נציגים ממוסדות שונים להכין ולהציג תחקירים בפני עמיתים. לאורך השנים הצטבר בידינו מאגר משמעותי ומרשים של תחקירים מבתי החולים ברחבי הארץ. אנו רואים בתחקירים אלה בסיס ידע רב ערך. בשל כך ביקשנו להנגיש את התחקירים לכם, אנשי הצוות, לצורך למידה משותפת, חשיבה על סיכונים מערכתיים ומניעתם, בדגש על יישום אפשרי במחלקות ובתחומי העשייה שלכם. מן העיסוק החוזר בתחקירים, עסקנו כי הדיון בהם עשוי לתרום תרומה משמעותית ללמידה מערכתית רחבה. לפיכך, קובצו התחקירים לסרטונים קצרים, היכולים לשמש בסיס לדיון צוותי. אנו מאמינים כי דיון פתוח המאפשר הקשבה לכלל אנשי הצוות, נטול שיפוטיות, הוא תנאי לקידום שיפור תהליכים פרואקטיביים ולמניעת אירועים דומים בעתיד. למידה רוחבית מחייבת פתיחות, כבוד הדדי ויכולת התבוננות ביקורתית. חיוני שהתחקירים ילמדו בגישה קולגיאלית ומקצועית, בעין בוחנת, תוך ביקורת עצמית, מתוך מטרה אחת, שיפור, איכות ובטיחות הטיפול. לבסוף, אנו מוצאים לנכון להוקיר את אנשי הצוות שנטלו חלק בתחקירים. מדובר באנשי מקצוע מסורים, מנוסים ובכירים, אשר בחרו באומץ ובאחריות מקצועית להאיר בפנס על הכשלים שתרמו להתרחשות האירועים. כל זאת לטובת למידה ושיפור המערכת כולה.